נמצאת איתנו פה אורית מרטטינגר, היפה והמתוקה, שנאלצה להתמודד בחיה עם הרצח הנוראי של אביה בפיגוע ירי מיכאל מיכי מרק ז"ל, השם ייקום דמו, ועם אותו בטרם עת של אחיה, שתמך באימה ונפגע קשה בפיגוע, והסרט אחיה ויותר אחריו, חלל עמוק יותר של שכול. אני כאילו קוראת את כל הדבר הזה, אומרת אותו, ואני אומרת, לא, זה לא מתחבר לי למי שיושבת פה. לא, באמת, זה לא מתחבר, כי גם כשנכנס כאילו לאופה, הסתכלתי עלייך, ואמרתי, זה מדהים, הפער בין מה שבן אדם יכול לחוות ולחיות בחיים שלו, לבין משהו, איכשהו בסוף נראה, בסופו שלו, ואת קורנת, ואת כזה מתוקית, ואת באמת יושבת, ובאמת, אני מרגישה שיש לך כוחות מאוד מאוד עוצמתיים, ובאמת, השמה ישראל, איפה זה פוגש אותך בתוך ההתמודדות הזאת עם השכול? שמע ישראל, קודם כל ממש אהבתי את כל הדברים שהם אמרו, זה כזה חידש לי מלא דברים, ואני דתייה מבית, וכל החיים למדתי מלא דברים על זה. זה מדהים איך כל אחד כזה מביא את הנקודה שלו, את ההסתכלות שלו על זה. אני דווקא רואה את זה בתור כזה, שמע ישראל, אתה מכסה את העיניים, ורואה חושך, ואז אתה אומר את השמע ישראל הזה. השם אלוקינו, השם אחד, ואני מרגישה שראיתי כל כך הרבה חושך באמת, בארבע שנים האחרונות פשוט עוד ועוד ועוד, ואתה כאילו מרגיש כבר כמה אפשר להכיל. כאילו אמא שלי עדיין עד היום בטיפולים, כל המשפחה עוד מנסה לבנות, לאחות את השברים, וכל הזמן אני כאילו, גם בחושך אני אומרת, רגע, השם איתי, כאילו, הכל בסדר, והשם אלוקינו, השם אחד הזה שהוא של כולם. אני יכולה להגיד עליי אישית שעם כל הטירוף הזה, הדבר שבאמת מרים אותי, סיבה לקום בבוקר והדברים שנותנים לי כוח, זה פשוט האנשים סביבי, זה ברמה שאני פשוט מרגישה שכל בן אדם הוא אור מטורף בעולם הזה. ויש משפט מדהים של אבא שלי שאני אגיד לכם אותו, כי הוא פשוט, וואי, הוא משפט שבאמת הולך איתי כל הזמן. הוא אומר, הצינור הישר, שדרכו מאיר אור אינסוף את העולם, אוקיי, הצינור של האור בעולם הזה, נברא בצורת אדם. האור שאנחנו חווים, האור שאנחנו כאילו ניזונים ממנו, זה האור שלנו, זה האור של יעל, והאור של רן, והאור של כאילו אביגדור, ושכל אחד עם האור שלו, ומזה אנחנו ניזונים. ובשמע ישראל, כשאנחנו עוצמים את העיניים, יש אלוהים, יש מישהו שמלא לנו את העולם הזה, ובתוך החושך פתאום מזיזים את היד, ופתאום הוא אפילו מסנבר, ופתאום אתה אומר, וואלה, יש טוב בעולם הזה.